שאט קוד זה מיזם בינלאומי שעמותת אופנים בשיתוף עם מייקרוסופט מפעילים ברחבי הצפון. ברגע שאנחנו שומעים לתכנת, אנחנו מפחדים. מה זה לתכנת? בעצם הילדים לומדים באופן עצמאי לעבוד על גבי המחשב, ואנחנו נמצאים שם כצוות לעזור להם באתגרים כאלה ואחרים שעולים תוך כדי. בשעת הקוד אנחנו רוצים לאפשר לכל ילד להתנסות בעצם בקוד. הקוד אנחנו מבינים שהוא יהיה חלק מהשפה. הוא יהיה תשתית, הוא יהיה יכולת שכל ילד צריך להרגיש בטוח בו. בשעת הקוד אנחנו נותנים לילדים בעצם להתנסות ולהרגיש מהו קוד. זה חוויה ממש ממש מאתגרת, זה מעניין ללמוד בתוך אוטובוס. נגיד עכשיו אני מתכנת, אז אני צריך לגרום למחשב לעשות את הפעולות שאני רוצה שהוא יעשה. היו שם משימות ולפי המשימות האלה נתנו לדמות שלנו פקודות. כל פעם שהביאו לחצן חדש עם פעולה אחרת, אז הם הסבירו לנו עליו, כאילו היה כזה כתב שמסביר עליו, ואז כאילו הבנתי למה הוא משמש ומתי אני צריכה לשים אותו. אני לא בתעלם ג'הד, וכתיר בתעלם ובנזל לתחת, יעני כיף מנזל, כיף אטלע. וואו, מה הייתי רוצה תכנת? סוג של מכונת זמן כזאת, אבל רק במחשב. שכאילו לוחצים במספרים לאיזה שנה אני רוצה ושמים את היד ככה ואז זה מעביר אותך ישר לשנה.